אופקים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כמה כיף להיות כאן פעם שנייה כבר בשבוע. כמה תענוג לראות הקהל הקדוש הזה פה שמילא את המקום בין גברים בין נשים. בימים כאלה טרופים, בימים כאלה עם הרבה סימני שאלה. אנשים באים לקבל תשובות, אולי המילה הזו קצת נשמעת גסה לאנשים, אולי קצת קיצונית או מרחיקת לכת, אבל זו המילה הכי יפה אצל הקדוש ברוך הוא. בעלי תשובה במקום שהם עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם, שובו אולי בנים שובבים, שובו אליי ואשוב אליכם. במקום שאנשים באים לשוב בתשובה, שם הקדוש ברוך הוא שב אליהם מתוך אהבה ורצון להפוך את גורלם ולהפוך את פני השטח, עד כדי כך שאפילו גזרה קשה שגוזר הקדוש ברוך הוא מימי בריאת העולם, יכול לשנות אותה בזכות המילה תשובה, שזו מילה, שזה ערך, שאין גדול ממנו. כמו שאמרתי, אולי ביותר מ-500 שיעורים שלי, אין דבר שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר ממה שהוא רוצה הכי הרבה, ובעצם רוצה דבר יחיד, ורוצה יותר מהכל. ואנחנו בתפילת 18, אנחנו אומרים, חוזרים על זה, מברכים על זה, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, הרוצה, הוא רוצה בתשובה. אז קהל קדוש, דווקא היום כאן איתכם באופקים, אני אתחיל את השיעור עם שאלה, והשאלה הזאת תוביל אותנו לנושאים שאני אגע בהם, אחד בגלל שהתבקשתי, ושאני מתבקש, גם אם אני דיברתי על נושא מסוים אתמול שלשום, או הכנתי את זה למחר, היום אני כאן והתבקשתי לדבר על נושאים מסוימים. כל מה שקשור לדור הזה, כל מה שקשור לפני הדור הזה, במיוחד לעניין של כיבוד הורים, אמונה, ביטחון, הנוער של היום. אז באמת, ברוך השם, זכינו שבנושא הזה יש לנו הרבה שיעורים. אני כן איפשהו אגע סביב הנושא הזה. אבל דווקא בתוכן שעוד לא דיברתי עליו, בתוכן חדש לקהל הצופים שלנו שצופים בנו בבית, שרוצה וצריך ואמור להתחזק בעוד תוכן. אפילו שמדובר על נושא שהוא דומה או כמעט או שונה או כמעט בול, תמיד התוכן הוא שונה. תמיד אפשר ללמוד עוד. תמיד אפשר להוסיף עוד. התורה היא כמו הים. והחכם שבחכמים היה אומר תמיד, כך אומרת הגמרא, טיפה ממנה יודע, ואת כל יתר הטיפות ממנה איני יודע. טיפה בים, זה מה שאתה יודע. ועליו נאמר, יודע את כל התורה. תבינו כמה היא עמוקה, וכמה היא רחבה, וכמה היא ענקית וגדולה, וכמה אפשר על כל נושא להוסיף עוד הרבה תוכן וללמוד. אני אשאל אתכם שאלה ששאל אותי בחור שלא אזכיר את שמו, כתוב לי פה בשיעור. הבחור הזה פגשתי אותו לפני כמה ימים בסוף השיעור, והוא בא אליי עם שאלה, מסכן, הוא באמת מסכן. ועל המסכן הזה אני, ודומיו אני הרבה מרחם, והמסכן הזה אני לא יודע מתי שהוא יצא מהמסכנות שלו, אבל ודאי לי שהקדוש ברוך הוא משנה את פני השטח והגורל של כל אדם שחוזר בתשובה. בטח אחד כזה שבאמת לא עשה שום עבירה, לפחות לא בעניין הזה. אבל נספר לכם מה הוא עבר, ותגידו לי, מה אתם הייתם עושים אחרי שנספר לכם מה הוא עשה ומה קרה, אולי נבין איך לא לעשות אנחנו, שלא יקרה לנו בעצמנו חס ושלום. יש כביש אחד, והכביש הזה יש בו פנייה ימינה מכיוון מודיעין לכיוון שם ככה בית שמש. זה כביש שלוקחים ימינה ואתה עובר שם הרבה יערות, הרבה פארקים, הרבה עצים, הרבה טבע. ואותו בחור לפני 4 שנים כמעט, נוסע בכביש הזה בלילה. בשעון היה 1:37 בלילה, והוא לוקח ימינה לכיוון בית שמש. ובאחד הרגעים שהוא פנה ימינה בנתיב הזה, לפתע בשעה המאוחרת בלילה, כמעט 2 בלילה, יוצאת אליו בחורה עם בגדים מינימליים, זאת אומרת לבנים,
בלי נעליים, עם הלבשה תחתונה בלבד, וחולצה ביד מנפנפת, הצילו, אני צריכה עזרה. אני עוצר שנייה אחת כאן, הוא שאל אותי הרבה שאלות, על העבר, על ההווה ועל העתיד. אני אשאל אתכם רגע, אם זה היה קורה לכם, תגידו לי את האמת, מה הייתם עושים? רבי אליהו היקר, הצדיק. משהו מסתתר מאחורה. אוקיי, זה בדיעבד, אפשר תמיד, זה נקרא חוכמת הדיעבד. כן, אתה רואה אישה, אתה נוסע בכביש, אתה פתאום רואה אישה קופצת לך מהשוליים מלמטה, עולה למעלה, עוברת את המעקה בטיחות, ועושה לך הצילו, הצילו, הצילו. איך אתה בודק צדיק שלי? אם אתה ממשיך ונוסע, אתה אומר לא הצלתי אותה, נכון אהוב שלי? אתה צודק אהוב שלי. הייתי בודק, שואל אותה, מה קרה, מה היה, עוצר? אז אתה עוצר. כן, אני שיטתי עוצר. דרך ארץ זה לעצור. אני לא אומר שאתם לא צודקים, אני שאלתי אתכם מה הייתם עושים. תחושה של רגע, מה שאתה מרגיש באותו רגע, כל אחד בראש הממשלה... חיים שלי, כפר עליך, מה זה מרגיש באותו רגע? אנחנו יהודים, יש לנו לב רחמן. אנחנו רואים סיטואציה כזאת, אישה שנזקקת עזרה, אתה בטוח אומר, בטח, לך תדע מה עשו לה עכשיו, מה ניסו לעשות לה. נכון? אני, לא. היא אומרת לך, הצילו, עושה ככה, הצילו, עולה על ה... כמעט עולה על הכביש, הוא מספר לי. צודק במאה אחוז. גם אתה צודק, שלא תבין. גם אתה צודק, גם הוא צודק. אין פה אחד שלא צודק בתשובה שלו, למה? זה לא עכשיו הלכה למעשה. זה לא תורה למשה מסיני עכשיו. זה אינסטינקט של רגע, של לב טוב, אתה רוצה לעצור, לבדוק מה קורה עם הבן אדם, נכון? אולי זה הנפש שאתה מציל אותה. אי אפשר לדעת. גם אם טעתה או לא טעתה. מה זה משנה מה היא עשתה? מה זה משנה? אתה חייב לעשות. מסכים איתך. אני מסכים איתך. לא משנה מה יקרה גם אחר כך. 100%. רוצים עוד תשובות לתת לפני שיגיד לכם מה הוא עשה ואיך זה נגמר? אז מי שמכיר את המעשה הזה שלא... בלי שמות. הוא כמובן באותו רגע שורה את המעשה הזה, הוא עצר, המשיך, עצר, המשיך כזה, אבל בסוף הוא עצר, והוא מהר פתח את החלום ואמר לה, מה קורה, הכל בסדר? מה איתך? וזה אומר לי, מהר, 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 ניסו פה לעשות, מהר, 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 אני מפחד שזה, מהר, מהר. אז היא מהר נכנסה לאוטו, התיישבה באוטו ואמר לו, תברח, תיסע, תברח, תיסע, תיסע, תברח. והוא נסע וברח, התחיל את הנסיעה, נוסע, נוסע, נוסע. הוא מספר לי, הרב, אני נוסע, אני נוסע, אני נוסע, לא עובר כמה שניות, היא כזה בסערת רגשות, ואומר לה, מה קרה, ואיך קרה, ומה קרה? אז היא אומרת, הייתי באיזה מסיבה, ואחרי המסיבה, הייתי בתוך המסיבה, ובמסיבה לא יודעת, הכרתי מישהו, מה הכרתי מישהו, ולא יודעת, פתאום אני לא יודעת מה, וקיבלתי פלשבקים, ועוד פלשבקים, ועוד פלשבקים, ועוד לא יודעת מה, והכל הסתובב לי, ופתאום קלטתי שאני באיזה יער, באיזה אוטו עם מישהו ועוד מישהו, וזהו, ואני לא... אומר הרב, מה זה, ריחמתי עליה, אמרתי, בסדר, סדר, את צריכה עזרה, את צריכה זה... אומר, הגענו, נסע, מצד ימין, תחנת דלק פז, הוא אומר. תחנת דלק פז, היה בצד הדרך, בצד ימין. אומר, השאר, אני רציתי לעצור, אתה יודע, ראיתי ככה בחורה, מה, נוסע בכל זאת איתה באוטו, הוא אומר, אמרתי, נקנה פה איזה סמיכה, מה, לא יודע, מה, לא יודע מה עבר לי בראש. הוא אומר, אני עצרתי תחנת דלק, נכנסתי מהלחץ שהיה לי, וזה רציתי לצאת להביא לשתייה, המים, להרגיע אותה. לא ידעתי מה לעשות, הוא אומר, ממש דקה, עניין של דקה. אומר, איך שנכנסתי לאוטו, מהלחץ שיצאתי, אומר, נכנסתי לאוטו בחזרה, לקחת את הארנק שלי. אז לקחתי את הארנק שלי, ושבאתי לקחת את הארנק שלי, אז היא ככה נגעה לי ביד, והיא ככה חיבקה אותי ואמרה לי, תודה רבה, אני אף פעם לא אשכח לך שהצלת אותי, ונתן לי ככה, נקרא בצוואר כזה. הוא אומר, ואני לוקח את הארנק, ואומר, כאילו, מהטמטום של, כאילו,
כאילו, אתה יודע, לא חלה, כאילו, הוצאתי 100 שקל מהארנק והחזרתי את הארנק. לא אותו. נכנסתי, אומר, לתחנה, התחלתי לאסוף לכל מיני זה, קניתי לזה, ביקשתי נס קפה חם, לא יודע, אתה יודע. אומר, לא עבר כמה רגעים, אני בא לאוטו, אין בחורה. ואין ארנק. אומר, והלוואי שזה היה הדבר הכי גרוע שהיה לי באותו לילה. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, היא כנראה הייתה באיזה, לא בעצמה, והגיע, יצא מהאוטו כזה, ברחה, כנראה פעם לאיזה יאו, לאיזה מקום, כנראה משם צלצלה למשטרה או משהו, והמשטרה התחילה לחקור אותה. והתחילה לספר כל הסיפורים, הוא אומר, נעצרתי על אונס של הבחורה. לקחו לי בדיקות, לקחו לי זה, DNA, שמה DNA, קיבלתי 4.5 שנים. ישבתי 3-7 חודש, על מה שלא עשיתי הרב. היה לה הוכחות, היה לה את הארנק שלי, והיא טענה שבזמן שעשיתי את המעשה, חטפה לי את הארנק מהכיס, הוא אומר, הגעתי בתשפט עורכי דין, אם אף אחד לא האמין לי הרב. אומר, אני נשבע לך, לא, לא דתי ולא כלום. אני בחיים שלי לא חלמתי על דבר כזה. ניסיתי לעזור לבחורה באמצע הדרך, והואשמתי באונס שלא עשיתי. כל ההוכחות, כל הזה, הכל היה לטובתי. אבל בסופו של דבר האשימו אותי בהאשמות שלא דרך הגעתי אליהן. והוא שאלתי שאלה. הוא אומר לי, הרב, אני... היה לי מישהו איתי מבוגר בכלא, שאמר לי, דע לך, תזכור משפט, מי שעושה טוב אוכל רע, אל תעשה טוב, לא תקבל רע. ואני רוצה להגיד לך, אתה מדבר הרבה בשיעורים שאני הייתי בבית סוהר, הוא אומר, אני שמעתי הרבה שיעורים שלך, תעשה טוב, תעשה טוב, תעשה טוב, תעשה טוב, ותעשה טוב, ותעשה טוב, ויוצא מזה טוב. אמרתי לו, אתה לא שמעת את כל השיעורים שלי, סליחה שאני אומר לך את זה. לא, הרב, אני שמעתי גם שיעורים אחרים, כן, וזה שאלתך, תקשיב מה... אני, אתה יודע איזה קטם יש לי? אני יוצא לפגישה עם בחורה, דייט וזה, שואלים עליי, חוקרים עליי, מה רואים? שישבתי בכלא על אונס. אף אחד לא רוצה אותי. כולם עכשיו חושבים, בוא נע, ההורים של הבחורה, אומר, אני כבר כמה חודשים בחוץ, שתי בחורות, אמרו לי, אחד מהם אמר, כאילו, האמא אמרה, אני לא, מה פתאום, אני מה, דעת מי הוא, מה הוא, מה, נבדוק עליו, נבדוק עליו. הוא אומר, אני זה, החיים שלי נגמרו, על מה? על מה שרציתי לעשות טוב, הוא אומר. רציתי להציל בחורה באמצע הכביש, תראה מה נהיה לי. קהל קדוש, שאני רוצה להגיד לכם משהו, אופקים. אני מסתכל עליכם פה ככה, אתם נחרדים מה שאני מספר לכם. אבל אני רוצה להגיד לכם שזה כמעט קורה היום בכל מקום, כמעט בכל מקום, בכל אזור, בכל שעה. שאדם עושה טוב ונפגע. אדם רוצה להציל אחר מהרע, וקורא לו את הרע והנורא. אני רוצה להגיד לכם, אולי חלקכם פה יושבים, ועושים נענים ככה עם הראש ומסכימים. אני רוצה להגיד לכם, שאם לא נלמד לעשות אחרי השיעור הזה טוב באמת, כל טוב שנעשה ניצא רע בחיים. אז שאל אותי הרב, מה הייתי צריך לעשות? אמרתי לו, במקרה כזה, פעם הבאה שזה קורה, ואליהו שהביא אותי לפה עם כל החבר'ה שלו, וכל הצוות, וכל המסעים והעוזרים, כדי שנעשה פה את השיעור הזה היום, אני רוצה להגיד לכם, פעם הבאה שעושים טוב, תחשבו רגע לפני שעושים טוב. במקרה הזה, תעצור מאות מטרים לפניה, או מאות מטרים אחריה, ותקשר למשטרה ותגיד להם, הנה המיקום שאני נמצא פה, תבואו לפה מיד. ואם היא באה לקראתך, לאט, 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 לא יודע, תשגיח מרחוק. למה? היום לעשות טוב? זה כמעט 100% אתה יוצא רע. יש לי בחור שאני אוהב אותו אהבת נפש, אליהו, אהבת נפש. אהבת נפש אמיתית. אני באמת אוהב אותו, ואני יודע מי הבחור הזה נשוי פעם שנייה, ועבר נישואים ראשונים, רצה לתלות את עצמו, והתחתן עם אישה שגם עברה נישואים ראשונים קשים, שתיהם נישואים שניים,
ויש לי אהבת נפש שלהם, איזה זוגיות, איזה אהבה. רבי אליהו, אתה לא מבין איזה אהבה יש ביניהם, ואני הייתי אצלם בבית לא פעם ולא פעם, עם איזה זוג. באמת השתבח שם מולד, ואיזה הרמוניה, ואיזה חיים, ואיזה חסד, ואיזה אהבת תורה. היום בבוקר, אתמול פגשתי אותו. היום בבוקר מסכנה אשתו, גננת 20 שנה. 20 שנה, ואני אומר לכם, יש לי ילדים בגן, יש לי ילדים בבית ספר. אני מי שיגע בילדים שלי, היד שבה הוא שם על הילדים שלי, זה היד שלא תישאר לו לאף פעם. לא יהיה לו יד. ואני לא מתבייש, כובע, זקן, ז'קט. אני לא מתבייש לא מהדעות שלי, ולא מהמי שאני, מי שאני ומה שאני. ולמי שלא טוב, או לא ישמע או שיצא. או שאני אצא עוד כמה דקות. מי שישים יד עליו, איך אמרתי לצופית גרנד באיזה רעיון שעשתה לי? אמרתי לצופית, אני אומר, תראי עם כל מה שאת רואה. אם מישהו ייגע בילד שלי, אני מוריד לו את היד. אמרה לי, אני מורידה לו את הראש. אמרתי לה, אשרייך. מה אני אגיד לך, אשרייך, וואלה. מה, בוא נעשה חברותה. מה אני אגיד לך, מין מצא, מין נועה בתי כזה. מה אני אגיד לך, אני אשרייך, מה, אני נברס להיות עדין מול המצלמות. אני אגיד לך. אומר לי הרב, אשתי 20 שנה גננת. יש כמה אנשים צרי עין, לא אהבו את ההצלחה שלנו. שמו לנו הקלטות. ויש לי בבית מצלמות שלי, שאני שם בכוונה משלי. אני שמתי מצלמות. שאם מחר יש שאלה, יש לי תשובה. אומר, אבל שמו הקלטות, מקלטים, שמע. ומה, מה שמו? שאחת הסייעות צרכה על אחד הילדים. כנראה התנהג לו יפה, היא צעקה עליו. ברור שזה לא מקובל. לא אלימות, לא צרכות, לא חס ושלום, זה הילדים של כולנו, אבל... איך אמרה לי אחת הסייעות? שיבוא כל הורה פעם בשבוע להיות שעה בגן ויגיד אם הוא יכול להסתדר. שיבוא שעה לגן, סייעת אחת על 8 ילדים, ויגיד לי אם הוא לא, האם דעתו לא משתבשת. אבל אמרתי, כן, אבל זה לא מצדיק שום אלימות ושום התנהגות ושום צריך. אמרה, 100%, אני ברור. אז מה היה שם? אומרת, הצעקה, ובמצלמות, פתחו את המצלמות היום. וראו שהסייעת באמת לקחה את הילד ולקחה אותו לאיזה מקום. לא היה אלימות, לא היה שום דבר. עשו להם שיימינג, קראו אותם. 20 שנה הגן עובד. 30 ומשהו ילד, חצי מהגן לא הגיעו היום, והחצי שני שוקלים אם נשקור, אם לשלוח מחר את הילדים האלה לגן. זה גננת עם שם טוב, עם לב טוב, עם נתינה. היום מפחיד להיות סייעת. היום מפחיד להיות גננת, היום מפחיד להיות מורה. היום בראשון לציון, מורה קיבל דקירה עם סכין ביד מילד בחור. נהיינו דור של משוגעים, דור של מטומטמים, דור של איבדנו צלם אלוקים. פעם מורה היה לו כבוד, פעם רב היה לו כבוד, פעם גננת היה לה כבוד, היא הייתה מחנכת. אני אומר, אז אמרו לי הרב, אז מה לעשות? אמרתי, למה אתם מסתבכים? את יודעת שאת לא אלימה, אשרייך. את לא צועקת ואיזה זה, אשרייך. הילד מתנהג לא יפה, תקשרי להורים, בוא קח את הילד. הילד משתגע בבית ספר, שיקח את הילד. הילד התנהג, עשה משהו בסדר, קילל, הרביץ, זרק, משהו שבר. למה את מסתבכת? לא, אני אוהב את הילד, ילד מתוק, אני רוצה לחנך אותו. אבל זה שאת אוהבת אותו, עושה אותו טוב, את בסוף תצירה, את לא מבינה? אבל הוא ילד כזה מתוק, אני כל כך דואגת ואוהבת אותו. נו, אז מה? את חושבת שיש מישהו שיבין את הטוב שלך? כן, אבל הוא כזה, אני בסך הכל רוצה, אני כזה, להגיד לו, די, אל תתנהג ככה, בסוף לא יאהבו אותך, בסוף יעשו לך חרם. ואני כן, אני קצת צועקת עליו, אמרתי, אני קצת צועקת עליו, אבל אני צועקת עליו כי אכפת לי ממנו. אמרתי לה, צעקי כי אכפת לך ממנו, זה מחר ילך לאבא, יגיד לה, צעקת עליו, מחר יעשו לך איזה מקלה, אכלת אותה כל החיים, איבדת את הכל, מה, את משוגעת, למה? היום אתה עושה טוב, אתה יוצא רע. היום אתה בא לעשות טוב, אתה יוצא רע. וזה אומר רשב"י הקדוש. בעלי אמונה ואנשי אמונה עבדו. אמון אין בם. היום כבר אתה לא מוצא אנשים של אמונה. היום אתה כבר לא מוצא אנשים שבמי להאמין. ועד שיש אנשים טובים, שמסכנים רוצים לעזור לך באמצע הדרך, עוצרים לך את הדרך של החיים. גומרים לך את כל החיים, מסיטים אותך מהדרך של החיים היפים והטובים. אנשים אומרים לי, דבר על כיבוד הורים. אני אומר לכם, אני לא מתבייש. אני ברוך השם, אני
מדבר על נושא הזה הרבה, אני רוצה להגיד לכם, לא בכיבוד הורים דווקא. אני הייתי שבוע שעבר, ביום חמישי אצל עודד דודוב, עורך דין מתוק, אני מטורף עליו. אחד האנשים הטובים ביותר שאפשר לפגוש בכדור הארץ. השתדלתי לא לבכות. השיעור הזה צולם, אבל היה שם כל כך הרבה רעשים שאי אפשר היה לערוך אותו, כאילו אתה לא יכול לשמוע כמה מילים בלי רעש באמצע. אז השתדלנו, הוצאנו איזה תקציר לפני יום או יומיים, עם הדוד שלו שישב לידי. ממש דווקא בשיעור שכל כך הכנתי ורציתי והשתדלתי, כאילו כמו כל שיעור, דווקא עודד שהוא כל כך תומך, נלהב ואהוב בארגון, שבאמת אוהב את החסד והתורה והזיכוי הרבים. דווקא בשיעור שלו ככה יצא, אבל איזה שיעור באמת היה שם מתוק. ואני אמרתי דבר שאני לא חוזר בי. אני אמרתי, תראה להם את הדור של היום, אין להם כבוד להורים שלהם, אין להם ערך להורים שלהם. ולא פעם ולא פעם לכם, גם ההורים אשמים בזה. אני לפעמים באים אל האנשים ונשמע, אתה מדבר על כיבוד הורים, יצאתי באמצע שיעור. וחיכיתי לך בחוץ. אני אומר, למה יצאת כפרה? אומר לי, יצאתי כי אני לא, קשה לי לשמוע אותך מדבר על כיבוד הורים. אני אומר לו, למה? הוא אומר, כי בסדר, אולי ההורים שלך טובים, והורים שאתה אבא טוב, אבל אבא שלי בחיים לא אמר לי מי לך, מה? אבא שלי זרק אותי, הלך עם איזה גויה. אני אומר, אמא שלי כבר, אמא שלי חוגגת, חפלות, חינגות, כל היום, איזה אבא ואמא יש לי, אומר לי, מה? אתה מדבר על דור אחר, אתה מדבר על אנשים שאולי, אולי השכנים שלי כאלה, אני לא יודע, אני לא מתחבר לזה, אני מבקש מסליחה. אתה יודע, כמה אני שומע את זה, אומרים לי אנשים, למה אתה לא מדבר על אלה שההורים שלהם הרסו להם את החיים? למה אתה לא מדבר על זה? אני כואב לשמוע את זה. ואני רוצה להגיד לכם היום משהו בעניין הכיבוד הורים. האם יש לך אבא ואמא טובים, זה לא מובן מאליו בחיים. האם יש לך אבא שדואג לך, אוהב אותך, מפרנס אותך, זה לא פשוט. היום לצערי, תראו מה אומר, הנביאים כתובים מה כותבים. שבדור האחרון, תראו, האדם עושה לעצמו, לי, ביס לי, כיף לי. בילי, בילי, מילי, בילי, הכל לי, הכל לי. למה יצרה, למה היא נקראת למדיות, הכל לי, הכל בשבילי. היום אנשים זה הכל בשבילי, לי, הכל לי, הכל בשבילי. אפילו ההורים היום נהיו בשבילי. מתי נצא, מתי נבלה, איפה נטוס, איפה נבלה. זורקים את הילדים, לא אכפת להם מהילדים. אני מכיר הורים, לא אכפת לו מהילדים שלו. אז למה הבאת הילדים? ישבתי עם איזה מישהו, אמר לי מה, שיגיד אותה שהבאתי אותו לעולם, עשיתי לו טובה, שיראה איזה עולם יפה. הילד ישב, אמר לי מה, אני אמרתי לו להביא אותי. למה הוא הביא אותי בכלל? למה הוא הביא אותי? יש איזה דברים, אני אומר, יש לכם הורים היום, תגיד תודה רבה. אתה יודע כמה אנשים אין להם אבא ואמא? אני יושב מול העודד הזה. רבי אליהו, 22 שנה אחרי הקבורה של אמא שלו, הוא לא שוכח את אמא שלו. ילד שבגיל 12 איבד אמא. עמד אבא שלו. אומר, אני גידלתי את הילדים האלה, שלושה ילדים. גידלתי אותם לבד. עזרו לי פה הדודים, הסבא וסבתא. גידלתי את הילדים האלה לבד. אומר, הייתי יוצא לעבוד, חוזר בשבילהם. חודשיים, שלוש, לא הייתי רואה, הייתי יודע לפרנס אותם בשביל שיגדלו, שיהיה להם תואר, יהיה להם דרך, יהיה להם ערכים בחיים. אני מסתכל ואני אומר, תראה מה זה העולם. כך הפסקנו להעריך את מה שיש לנו בידיים. יש לך אבא ואמא טובים, תגיד תודה רבה אלף פעם. לפעמים אני פוגש ילדים, אומר לך, מה, אבל מה הם עשו בשבילי? מה הם עשו בשבילי? לא, הם בסדר, אבא שלי סבבה, אמא שלי כן, סבבה לגמרי, אומר לי, אבל אני יודע, אם כל זה סבבה, מה, כאילו, מה אני אומר, תקשיב לי, לך הביתה, תקשיב, קח דף ועט, תרשום אלף פעם מה עשו לך אבא ואמא שלך, תראה את הילד המתוק הזה חיבק את אבא שלו עכשיו, תראה איך הוא נשק אותו פה, תן לי על הפוקוס, תן לי. תראה איך הוא נשק אותו וחיבק אותו, כפרה עליך. תראה איך הוא מחבק אותו, איזה מתה. דע לך אליהו, כל השיעור הזה היה שווה את מה שעכשיו אני ראיתי, השם עדי. כל השיעור הזה פה, אני עכשיו, אם עכשיו היה לי אומץ ולא הייתי סופר אותך, הייתי אומר, רבי חנניה בן קשה, נוסע הביתה. אבל אני סופר אותך, מה אני אעשה? אני נשבר לך, אני נשבר לך. מה שאני ראיתי פה, זה היה מרגש, אתה יודע? הוא לקח את הסנטר של אבא שלו, נתן לו בוסה. תראה, שתבח שמו לעד. למה? זה ילד, דע לך, זה ילד, הייתי רוצה ילד כזה בבית שלי. הייתי רוצה חבר לילדים שלי כזה, הייתי רוצה חתן כזה. שאל אותי למה הייתי רוצה כזה. למה מי שיודע לכבד את מה שיש לו בידיים, מי שיודע להעריך את מה שיש לו, הוא לא יאבד את מה שיש לו. כי אתה יודע מתי אנשים, רוב האנשים מעריכים רק כשהם מאבדים.
אני גאה בך, חיים שלי. איזה מתוק אתה. יש לך אבא טוב, אה? מעולה, ברוך השם. אתה מעריך אותו. מאוד, מה זה? משהו יותר לי, ברוך השם. אתה יודע כמה... אין לך מורה משווה להיות זה. איזה מתוק אתה. מגיע לו כפיים לילד הזה, מגיע לו. אתה יודע כמה אנשים יש בעולם שיש להם טוב ולא מעריכים? אומרים לי, איך אני אתחיל להעריך? אני אומר, תתחיל לרשום. תתחיל לרשום. תתחיל לרשום, טוב, תתחיל לרשום את מה שאתה זוכר בחיים. תתחיל לרשום איפה אתה זוכר שלקחו אותך הורים. עצם זה שאבא שלך קנה לך טיטולים, שלשום חן גרינברג, יש להם בית תמחוי על שם סבא שלהם, אליהו אמינו, אלי אמינו, זכרונו לברכה. שלחו לנו הודעה שיש משפחה מרובת ילדים, אין טיטולים, אין מטרנה, אין אוכל, אין פרוטה. שלחתי את זה לשתי הבחורים, אמרו לי ישר, טק, חן ישר, לא, עבר 10 דקות, 20 דקות. מטרנות, טיטולים, שקיות ליד הדלת והלכו. לפעמים אני אומר, חיתלו אותך? שמו לך טיטולים? היה לך מטרנה? היה שם מישהו שיוצא, עומד בפקקים, עובד, חי, נושם בשבילך? מזיע למענך? בלילה מכסה אותך? הולך לאספת הורים שלך? לוקח אותך לקופות חולים? מגן עליך שצועקים עליך ילדים אחרים? אם יש מישהו שטועה איתך, הוא לא סותם את הפה שלו? יש לך אבא ואמא שמגנים עליך? יש לך אבא ואמא שחושבים עליך? יש לך אבא ואמא שקונים לך, מלבישים אותך? אם נקרא לך הנעל, ישר מביאו לך חדש? אתה יודע כמה צריך להגיד תודה רבה? לפעמים אני אומר אנשים, מה, אתה לא מעריך מה שהיה לך? רבי ברק שוויגמן הצדיק ככה אמר לי. אמר לי, יש לו חבר טוב, חבר כמו אח, אמר לו, מה אבא שלי בגיל 5 עזב אותי, מה, למה אני צריך לכבד אותו? הרב מדבר על כיבוד הורים, אני צריך לכבד אותו. רבי ברק אמר לו, ועד גיל 5 מי גידל אותך? אתה יום אחד בלי אוכל היית מת תוך 24 שעות. היה לך אבא שעד הזה הכיל אותך? כן. תזכור לו את זה. על אחת כמה וכמה שאתה רואה פה, אבא ובן, ילדים והורים, תרשום. קח דף ועט, תתחיל לרשום מה אבא ואמא נתנו לי בחיים. תרשום. ותראה שאתה תיזכר, אתה תזכור, ואולי תתחיל להעריך לפני שיהיה מאוחר. יש איזה בחורה אחת, יש איזה בחורה אחת, מה זה הלב כואב עליה? מה זה הלב כואב עליה? היא יש לה שני בנים. היא הייתה מה זה רוצה בת. מה זה רצתה בת? לא באו לבנות. ומה זה רצתה? היה לה חלום להלביש את הילדה שלה, לא, בגיל 40 ו... בגיל 30 ו... 41. לא עלינו, אחותה נפטרה. אחותה של הבחורה נפטרה. והיא היה לה בת אחת. והיא אמרה, בדרך לא דרך, גידלתי את הבת הזו. לקחתי את הבת הזו, הייתה בת 7, לקחתי אותה מאחותי הקטנה, שנפטרה מהמחלה הארורה, וגידלתי את הבת שלה. אומרת, זה היה חלום שלי, הרב. רק החלום הזה הפך לסיוט. הוא אומר, בגיל 23, 16 שנה אחרי, הרב, אני לא אשכח את זה בחיים, היא אומרת. הייתי בת 57, יום הולדת שלי. בת 50, יום הולדת שלי. יום הולדת שלי. בת 23, הרסה לי את החיים שלי. ביזתה אותי, קיללה אותי. עשתה לי את המוות. אומר ואומרת, ומאז אני כבר שנתיים. שנתיים אני בוכה על היום שהתפללתי לבת ולקחתי אותה. אם לא אני, אני לא יודעת איפה הייתה זרוקה היום. אני גידלתי אותה. מה קיבלו שני הבנים שלי היא קיבלה? מה נתתי לשתי הילדים, שני הילדים שלי היא קיבלה? הילדה שחלמתי, קיבלתי אותה בדרך לא דרך. וזה גם אחיינית שלי. הבת של אחותי. היא הרסה את החיים שלי. אני רוצה לעשות טוב איתה. אמרתי לה, מה היא כבר עשתה? את חייבת לספר לי, מה היא עשתה שהיא ככה ביזתה אותך? בבקשה, בבקשה תספרי לי. איי, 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 איזה כאב זה, איזה כאב לי לשמוע את זה. איך זה כואב לשמוע את זה? היא אומרת, איי, איזה כואב לשמוע את זה. היא אומרת, אני והיא עבדנו באותה עבודה. היא עבדה אצלי. אני, יש לי איזה מכון יופי,
והיא עבדה אצלי במכון יופי. ובגיל 23, היא החליטה שהיא רוצה לפתוח מכון יופי לעצמה. אז אני איחלתי לה בהצלחה. ולאט לאט אני שומעת, לא, דודה שלי. פתאום אני התחלתי להיות דודה שלה. הייתי אמא שלה. לא, דודה שלי, לא, דודה שלי, לא, דודה שלי, סתם, סתם, זהו, גלה, גנבת, לא, היא לא, וזה. הוא אומר, לאט, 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 אנשים שהיו לקוחות שלי, פה, אצלה, אבל אצלי, במכון שלי, הלכו אליה. וחזרו אליה ואמרו לי, כמה מלכלכת עליה, וזה כאב לי. אומרת, אבל השיא הגיע שהלכה עליי למס הכנסה. היא התלוננה עליי שאני מעלימה מס. אומרת, ומה זה חיים שלי? זה כבר לא חיים שלי. אין לי חיים. מי הרס לי אותם? מי שנתתי לה חיים, והייתה צריכה למות מהחיים. והחייתי אותה והקמתי אותה לרגליים במקום שהיא תמות בחוץ אצל אחרים. ולפעמים אני אומר לעצמי, מה, נהיינו עד כדי כך רעים? נהיינו עד כדי כך משוגעים? נהיינו עד כדי כך עם כזה? אני מסתכל היום, אני מסתכל היום, היום סטס, סטס, האוף שלי, סטס כפר עליו, סטס מאור יהודה, סטס, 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 סטס זה לב, לב שלי, באמת, אני איזה חברות. הוא מתקשר אליי, אומר לי, בן דוד שלי, בן 54, קיבל דום לב. נכנס לאוטו, התיישב, טק, באוטו נגמר. אני בשבועות האחרונים הייתי בסוכות אבלים של בחורים בגיל 40 עד 55 של דום לב, ככה. התפרקו בשניות, התפרקו. התפרקו, אליהו, התפרקו מדום לב, אני אומר לך עשרות. אני הייתי, עזוב סיפורים, עזוב מה אומרים. אני, רונן הקטן, רונן שאול אבא קטן היה. בעשרות סוכות אבלים של אנשים שבגיל 40 עד 55 קיבלו דום לב. אני אומר לעצמי, איפה אנחנו הולכים? איפה אנחנו הגענו? אנשים פה מתפרקים כמו גרעינים, כמו פיצוחים. אולי הגיע זמן שנתעורר, אולי, איך אמר, אני, יש לי איזה בחור שהולך הרבה לרבי דוד אבוחצירא. אנחנו פה עכשיו ברחוב אבוחצירא 11. והוא אומר לי, הרב, אני לא יודע אם הסיפור הזה ידוע לכולם, אני אספר לך מה הרב דוד אמר לי. מה רבי דוד אמר לי? אמרתי לו, מה אמר לך? הוא אומר, לפני 6 שנים הוא שיגר מכתב לרב שטיינמן, שאז הרב שטיינמן היה חי. הוא אומר, ואתה יודע מה רבי דוד סיפר לנו? אמרתי לו, מה? הוא אומר שבמכתב הייתה שאלה שרבי דוד שאל את רב שטיינמן, גדול הדור. אמרתי לו, ומה הייתה השאלה? השאלה הייתה כזו. אמר לו שלום לכבודו ומורנו ורבנו ותראה את זה כל התיו. שאל אותו, רבנו, יש שאלה אחת אלי אליך, דוד אבוחצירא הקטן, ככה כתב לו משהו כזה, כאילו, בענווה. אמר לו, מה ההדגש שצריך לשים בדור? על מה לשים את הדגש? צניעות? טהרה? מה, שמירת העיניים, שמירת הברית? מה? כתב לו מכתב כזה, לא רצה להכביד עליו, אבל כתב לו מכתב ושאל אותו, על מה לשים דגש? מה העיקר? העיקר שבדברים שצריך לחזק את הדור, שצריך לדבר בשיעורים, לחזק את הדור. מספר הרב דוד אבוחצירא, מספר שהרב שטיינמן לא הגיב לו בהרבה מילים, רק אמר לו שכל הנושאים חשובים, כל הנושאים הם כבדים, כל הנושאים הם לא פשוטים, אבל הנושא שמשתף בו את כולם ומחזק והכי חשוב והכי עיקר שבעיקרים בדור שלנו זה עניין האמונה. אומר למה היום בן אדם כל ביפסטק שוב קטן, חבל, זורק את עצמו, כדור בראש, כדורים, בא לי למות, אני נחסית, בא לי להתאבד, הלוואי ידרוס אותי משאית, לא רוצה לחיות, לא ימשיך לחיות, אני לא יכולה להמשיך, בא איזה, להדיק שירים, שירים שערים. אמר לו הרב שטיינמן, אמונה. אומר רבי דוד לכם, הוא השאיר ירושה אחת ללמוד אמונה. הרבה ראשות השאירו ללמוד אמונה. למה? בדור הזה כמה אתה עושה טוב? אם תקבל את הרע שאנחנו שומעים בשיעור הזה, ולצערי זה השיעור, זה השיעור שלנו. עושה טוב, מקבל רע. אנחנו נפסיק לעשות טוב אחד לשני. אבל אם אתה חי באמונה ושאתה יודע, אני עושה טוב, יש איך לעשות טוב, איך יכול לעשות טוב, וגם אחרי הטוב להיות מוכנים לקבל רע, וזה הטוב ביותר אצל הקדוש ברוך הוא. שעל טוב אתה מקבל רע.
אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני משלם לך, רק אני. אז בן אדם אומר לי, כן, אבל תראה, ככה שילם לי הקדוש ברוך הוא בצוהר. אמרתי לו, אמרתי, מה, ככה בצוהר שילם לי, ככה, זה התשלום שלי. אמרתי לו, צדיק, זה, אתה נכנס עכשיו לחשבונות שמיים, גלגולים, אתה נכנס עכשיו ל... אמרתי לו, כפרה עליך, עזוב, זה לא, רק שתבין שבזכות מה שעכשיו שאלת אותי, אני עושה שיעור על זה שלם באופקים. אתה יודע כמה אתה עכשיו נפסל את האנשים לא ליפול? מה אמר לי, אז מה הייתי, כפרת עוונות, מה הייתי? אמרתי, אתה מכיר את הכבש והחמור? החמור שרצו לשחוט אותו? אז הכבש הלך, אמר לחמור, דע לכם, לא תתחיל לעבוד, ישחטו אותך. ואז החמור, בזכות הכבש, התחיל לעבוד. אז הבעל הבית בא, אמר, איזה יופי, החמור התחיל לעבוד, איזה שמחה, יאללה, בוא נשחוט כבש. אתה מבין? הכבש רצה להציל את החמור. מרוב השמחה של בעל הבית, שראה שהחמור, וואלה, התחיל לעבוד כמו חמור, אמר, בוא נשחוט כבש. לכן שאומרת התורה הקדושה בסוטה ממתת, ובסנהדרין צדיק וו, פני הדור כפני הכלב. אומרים רבותינו, למה דווקא כלב ולא חמור? למה כלב ולא אריה? למה כלב ולא חיה? או בהמה? יש מחלוקת בין הירושלמי לבבלי. אם כלב זה חיה או בהמה. מחלוקת, לא משנה, לא נכנס לזה. שם, בבלי וירושלמי מביאים, זה חיה אומר, זה אומר בהמה. אבל לא נכנס, זה לא השיעור שלנו. זה שיעור שכנראה אני מכין ליום אחר על עניין הכלבים. סוגי הכלבים, אחד נאמן. אומרת הגמרא שני סוגי כלבים, אחד נאמנים ואחד בוגדנים, אחד עמלקים ואחד כולו לב. ומביאה הגמרא על סוגי הכלבים בעולם, אבל זה לא שיעור שלנו. אחד המפרשים אומרים, למה דווקא כלב? כי כלב יש לו רסן, כלב שמים עליו רסן, ורסן זו מסכה. אומר אחד המפרשים, רגע לפני שבא משיח, תראו כבר מסכת סוטה. חוצפה יסגה, היוקר יעמיר, הגפן תיתן פרה והיין יהיה ביוקר, ובת קמה אלימה, כלל חמותה, הגבלה משתומם, בצפון, כל הסימנים, בסוף מה הסימן האחרון אחרי צעירים פני זקנים ילבינו, נערים פני זקנים ילבינו, ובן קם על אביו, בת אלימה, קרא לחמותה, ובסוף, בסוף, לפני, רגע לפני שכתוב, ואין לנו על מי לשאין, על מי שבשמיים, אבל רגע לפני הסוף מה כתוב? פני הדור כפני הכלב. ואני שואל, לא כתוב פני הדור ככלב, או מצב הדור ככלבים, כתוב פני הדור, הפנים שלנו יהיו כמו הפנים של הכלב. למה דווקא פני? זה חידוש שאנחנו נביא אותו בהמשך, זה רק... למה כתוב פני הדור? פני, הפנים שלנו יהיו כפני הכלב. למה אומר, רגע, לפי שבא משיח, אתה תראה אנשים עם מסכה על הפנים. אתה תראה שהקדוש ברוך הוא נסה לרסן אותם, סתמו את הפה שלכם, תפסיקו להרוס אחד את השני. אם בכלל. לצערי הרב. גם עם מסכה מדברים. לצערי הרב. היום עם מסכה ועם משקפיים. ועם כיסוי, ועם הכל עוד מסלמים ושולחים, לא צריך לדבר אפילו. אבל למה דווקא מסכה על הפנים? שימו לב, למה דווקא מסכה על הפנים? אומר, כי יבוא דור שיהיו מסכות על פניהם, כמסכות על פני הכלב. היום שודד רוצה לשדוד, מה הוא שם? מסכה. היום בני אדם הולכים ברחוב, מה הם צריכים לשים? מסכה. היום כל איזה מישהו שרוצה לעשות מעשה מכוער כדי שלא יזהו אותו, מה הוא שם? משחקי הדיונון כדי שלא יזהו את החיילים, מי הם, מה הם שמים? מסכה. ואלה, איך זה נקרא, עשירים, איך זה נקרא, החמים, הבאמים, מה הם שמים שם? הבנתי, מסכה מזהב, מסכה מיעלומים, מסכה. והבוס של הכל, מה שם? מסכה. ומה אומרים רבותינו על הגמרא הזו, למה פני הדור כפני הכלב? כי מה הדור? אינו שבע מכלום. לכן מסכות על פניהם. הוא מתחיל להיות מתונף. הוא מתחיל להיות משוגע. הוא מתחיל להיות חולני. הוא עכשיו רוצה לעשות דברים
שהוא יודע שאם יתפסו אותו זה בושה יהיה לו בחיים. אז מה הוא עושה? מסכות. הוא אומר, לכן אם ראית הדור ששמים בו מסכות, דע לך זה דור שרגע לפני שאין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. יש לי בחור מחולון ירקן, מה זה עובד קשה בשביל הכסף? הוא עובד קשה. אבא שלו והוא קוראים את הנשמה שלהם בשביל להתפרנס. שלושה מנובלים מטונפים עם מחשימה מייבד זכרן. עלו במעלית עם מסכות, פירקו להם את כל הבית, לקחו את כל הכסף שלהם, השאירו אותם בלי כלום. הם תראו כל התוכניות, זמר במסכה, פרצוף במסכה, כולם מסכות, למה? אף אחד לא אמיתי. אין יותר אנשים אמיתיים. שאתה אמיתי ואתה כנה ואתה ישר לא צריך מסכה. שאתה מי שאתה, ואתה גאה במה שאתה, ואתה טוב, לא צריך מסכה. למה תפעמים אתה רואה בנשף את כל הבנשפים, את כל הפרוצות ואלה מסכות? כי הם יודעות שאם יראו את הפנים הם יתביישו בחיים. ואומרים רבותינו, תראה דור שיש בו מסכות, תראה שיש בו הרבה בושה. שכבר אנשים עושים הכל, למרות שזה בושה הם עושים הכל, בשביל הפרנסה, בשביל הכבוד, בשביל המעמד, בשביל התאווה. לכן הם שמים מסכה. אנחנו נהיינו אנשים עם מסכה. מזויפים. אתה כבר לא רואה אנשים אמיתיים, אתה כבר לא רואה פרצופים יפים של אנשים, הכל עם מסכה. אתה לא יודע אם הוא מחייך, לא מחייך. זה שיעור שלם שאני מכין אותו לאבא, עוד נושא. אנשים אומרים לי, שמה, טוב שיש מסכה. למה? הוא אומר, לפעמים, אתה עושה תנועה מסוימת ככה, הוא לא רואה אותך עם מסכה. הוא לא רואה את הזיוף, הוא לא רואה את התגובה. הוא אומר, ומה הכי כיף? גם לפעמים הוא לא מזהה אותך. למה? מה עשית? מה אתה מתבייש? מי שמתבייש, צריך לשים מסכה. אבל מי שלא מתבייש, לא צריך מסכות. תגיד לי, אתה הולך לכותל, אתה מתבייש? אתה צריך לחסות את עצמך? אתה, קושקוש, אתה. אתה הולך לכותל, אתה צריך לשים מסכה? אתה מתבייש מה שאתה עושה בכותל? אבל אם חס ושלום תעשה איזה משהו לא צנוע ליד איזה מקום, אתה תשים מסכה? אתה רוצה להתחסות? זה אומר, זה אומרים רבותינו לגמרא בסוטה ממתת. אומר, פני הדור כפני הכלב, זה דור ששמים בו מסכות. כי כל מה שאנחנו עושים זה בושה וחרפה, זה להתבייש. זה בושה וחרפה. לכן תורה אנשים בדור הזה עם מלא מסכות. תוכניות עם מסכות, סרטים עם מסכות, סרטים עם מסכות. אנשים הולכים למקומות, אתה לא מאמין. מקומות הולכים, לוקח את אשתו ולוקח אותה לאיזה מקום, לא יודע מה הם עושים, שמים מסכה על הפנים כדי שלא יזהרו אותם. זה בושה וחרפה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה יש להם בתוך הלב שלהם. לא, איזה אי אפשר לשים מסכה. אחר כך שואלים אותי, למה אין כיבוד הורים? למה אין כיבוד הורים? איפה הדור של אמונה? כי לא מלמדים את זה את הילדים. אם הם מלמדים אותנו בתי ספר אמונה, ביטחון, כיבוד הורים, מה מלמדים בבית ספר היום? מה הם מלמדים אותם? יש להם שיעורים היום לך... אוח, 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 להיות אוח. ראינו כבר את האוח. הפכו ילדים לסוטים פה, למשוגעים, לחסרי אמונה, לבוטחים בכסף, בכוחי ועוצם ידי, אבל לא בקדוש ברוך הוא. אתה כמעט, איזה בית ספר היום למד מה זה אבא ואמא? ההפך היום, עובדת סוציאלית אומרת לילד, אם האבא שלך מכה אותך, הוא צועק עליך, תבוא תגיד לי. היום אבא לא יכול לחנך את הבן שלו. אם אבא צועק על הבן שלו היום, או יש סימן כחול לבן שלו, חס ושלום, והילד זה רק נפל. והוא בלי כבר נגיד, לא, אבא דחף, הוא חס ושלום, הלך האבא, הלך התואר, הלך הכל, נגמר הסיפור. אסור לנו לחנך את הילדים, הם כבר לא שלנו. לוקחים לנו את החינוך של הילדים. לא רוצים שיהיה להם כיבוד הורים. אתה ראית פעם דור כזה משוגע? שאם תכניס תוכן של כיבוד אב והם זו עדתה, רצו להכניס את הספר, הנה הבאתי לכם, רצו להכניס את הספר שיוצאתי, האמא והבן, לבית ספר חילוני. אני הייתי בהלם. המנהלת אמרה לו, זה ספר שהוא מוסרי מדי. שאלה אותה סייעת, מה הכוונה מוסרי מדי? היא אמרה לה, יש פה המון, המון כבוד להורים, יתר על המידה. היא אמרה לה, לא, הבנתי.
אנא הסבר מפורט, בבקשה, שעה, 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 בידי. היא אמרה לה, תראי, אני מבינה שאין פה סימנים, תבינו, שרוצה את הספר, חשבתי מאה פעם, שלא יהיה פה סימנים דתיים בכוונה. בכוונה שלא יהיה סימן דתי. ברור שהכל צנוע פה, סמלה וזה, והשיער, הכל, בכוונה שלא יהיה סימן דתי, למה? שיהיה מתאים לכל האוכלוסייה. אז גם החרדי, מה שהוא רואה בחוץ, זה השם ירחם, אז פה אין שום דבר לא צנוע. אין פה סימן דתי, מתאים לכולם, אפילו לגויים. הבאתי, אתמול הייתי בשתי בת רכבים אצל חבר טוב, סלח בהוד השרון. אז אני פעם בחודשיים נמצא שם ככה, אני מאוד אוהב אותו. אז אמרתי לו, קח את הספר, ככה, אל תדאג, זה לא דתי, זה לא לאומי, זה לא ממלכתי, וזה גם לא... אמר לי, וואלה, רב, מה שאתה מביא קדוש, בוא לאיים. מה שאתה מביא קדוש. אני אוהב אותו, איש טוב, ישבנו, אני, הוא, ואיזה שוטר אחד, מה זה חמוד. ממש, באמת, איש, ככה, באמת הייתה אתמול שיחה ממש טובה ככה, השתבח שם אולי. אני אמר, בוא'נה, יש פה ספר שכל ילד שקרא אותו, בכה דמעות, אני מגיע לפעמים לבתים, אז האבא אומר, זה הספר שאת אוהבת. היא הולכת מוצאת ספר מהחדר, ילדים מכורים לספר. הורים בחו מהספר. אתה בא לבית ספר חילוני? מה אומרים לך? לא, זה ספר לא לנו. למה? כי יש פה מה זה אבא ואמא. יש פה להעריך את אבא ואמא. יש פה למות למען אבא ואמא. יש פה לא לשכוח מה זה אבא ואמא. יש פה אם חס ושלום תיבד באבא ואמא, אתה אומר לך תצטער ותבכה. ואתה תאריך שתאבד, אל תעשה את זה. תזכור שאמא יש רק אחת, זה הספר הזה. אין פה לא דיבור על דת, לא דיבור על שום דבר. רק בסך הכל שילד יכבד את אמא ואבא שלו, זהו. ספר למשפחה. ספר לכל גן וכיתה. לא אם אני אכניס, זה יהיה עדתה. אבל איזה ספר הם כן קוראים? שאבא ואבא שווה משפחה. כן, יש איזה אחד, נשנשני, כן, אוכל נו של תלמה, איך זה נקרא? קריות. יש עכשיו בטעם שוקו, נוגעת, כל מיני טעמים, מה שהם אוהבים, וחנגל שם, כן, שתבח שמו. אז יש איזה אחד, משכבון, הוא כתב ספר, ושבספר הזה הוא מאוד מאוד רוצה לפתוח את נושא כן, של הנשיכות והקריות והזדינים והציפות וה... ואת זה מותר לקרוא! ועל זה חייב לדבר! ואת זה צריך לדעת! אבל ספר, מה זה אמא? מה זה אבא? מה זה חינוך ילדים? מה זה כבוד להורים? זו הדתה! ישראל סלש גרמניה 2022. שואה הייתה בגרמניה, אבל השואה הזאת ממשיכה כאן. אולי בלי מסרפות, אולי בלי תחנות רכבת, אבל שואה רוחנית שאין כדוגמתה. שואה רוחנית שכבר אבא ואמא, זה כבר לא נורמלי, זה כבר ספק משפחה. אבל אמא ואמא על ספסל מול הים, עם שיר וגיטרה, אחלה. חובה. עוד מעט, אם לא תצא מהארון, אתה תהיה חייב מיטה. שקלו לאיזה בית ספר אתם שולחים את הילדים. שקלו אלף פעם איזה ספר הם פותחים, מה הם קוראים ומה הם לומדים. תשקלו אלף פעם מה הם רואים ומה הם שומעים. כי היום במדינה שראש הממשלה שלה הוא חולה ערבים ומחבלים, אוהב משכבים, ואוהב את כל מה שנגד ואנטי מוסר יהדות וערכים, תשקלו אלף פעם את כל הצעדים שאתם עושים. אופקים, רגע לפני שעובר התקציב הכי מרושע שאי פעם נראה ונשמע, שחרדים קיבלו מיליארד שקל כדי שילמדו תורה, מוסר, ערכים, דרך ארץ,
שעליהם עומד העולם ובזכותם עוד המוסר קיים, אז זה היה הוי ואבוי, תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, וגנבים ופרזיטים ואוכלי חינם ועושקי אדם שחור ולבן. אבל שעכשיו מגיעים בדואים, ראש הבדואים, ראש הגנבים, ראש המטונפים, ראש המחבלים, אותו אחד שתומך מחבלים נלהב, שהולך לקבל לא מיליארד, לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע, 54 מיליארד שקלים לקופת בדואים שלא יגורו יותר באוהל עם מרצדס בצד, שיהיה להם וילה. וכמה מרצדסים? 20-30 נשים ועוד מלא מלא חדרים לאנוס ולהטריד ולדרוס יהודים. לזה במדינת ישראל, גרמניה 22, יש תקציב. פה על זה אף אחד לא יפגין. פה יסתמו לנו את הפיות ויסגרו לנו את השיעורים והערוצים. ואנחנו ברוך השם קפקזים, מאמינים בני מאמינים, לא מפחדים, לא חוששים להגיד את האמת לראש ממשלה כופר, רפורמי, כלב, מקולב, עם כיפה כמו פטריה על הראש. אני רוצה להגיד לאותו כלב שיש לו חיוך של שפן, שכלב נאמן ממנו, והוא היה מת להיות כלב, הכלב ראש הממשלה הזה. הוא ודומיו, קודמיו, כמוהו וממשיכיו, כלבים בני כלבים, שהפכו את המדינה הזאת לכלבייה אחת גדולה של אנשים לא נאמנים, נושכים, נובחים, טורפים, מוכלים, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, מטונפים, כבר לא בני אדם. שלצערי הכלבים הרבה יותר טובים מבני אדם. לצערי, עם איך שנראים היום, עם החינוך שהם מקבלים היום, את מה שמלמדים אותם היום, איפה שמלמדים אותם כל יום. היום חבר כלב, תאמינו לי, היום יש כלבים חברים יותר מחברים כלבים. היום כלב הוא אחלה חבר. לצערי החברים הם כלבים. הפכו אותנו לגרועים מכלב, שכלב נהיה נאמן, וחבר שלך הפך להיות כלב בשנייה הראשונה. בוגד, בורח, שרע לך הוא שמח, שטוב לך הוא נובח ובורח. את זה חינכו אותנו כאן, הצליחו לצערי. אם לא נתעורר על עצמנו, אם לא נטפל בבעיה הזאת בביתנו, אם לא נפתח את הספרים הנכונים לילדינו, אתם תקבלו בבית כלב שגידלתם אותו והורדתם לו לשנייה אחת הרסן ונשך אתכם והחיב לכם על כל הטוב שעשה לכם, החזיר לכם רעה תחת טובה. ולא סתם כתוב רגע לפני אותו פסוק, פני הדור כפני הכלב, כתוב אויבי איש אנשי ביתו. למה? כי בבית חינכנו את האויבים שלנו, בזה שלא נתנו להם את החינוך הנכון לתורה, אהבה, מצוות, מעשים טובים. אחרי השיעור הזה נתעורר. קחו את השיעור הזה לכל החיים. היה פה הרבה צערה על השיעור הזה. המון. אבל איפה שצערה רוצה לנגוס, שם הקדוש ברוך הוא אומר, תמשיך, תילחם, ננצח. כמו שבשיעור הזה ניצחנו לפחות דבר אחד. אחרי השיעור הזה נצא ולא נחזיר רעת תחת טובה שעשו לנו. לא נהיה מנובלים. ואם נהיה כבר כלבים, לפחות נהיה נאמנים. נכבד את ההורים. נעריך את מי שטוב לנו, איתנו, ונותן לנו ועוזר לנו. ולא נזרוק אותו כי לא מתאים לנו. כי בסוף שנצטרך שוב אותו, לא בטוח שהוא יהיה שם בשבילנו. ואז נבין שאנחנו הם אלה הלא נאמנים. ושאתה מבין שאתה לא נאמן, אתה בסוף נשאר לבד. ושאתה נשאר לבד זה לא נעים. אבל זה היית כלב בוגדן, ולא כלב נאמן לבעלים. אחרי השיעור הזה תהיו נאמנים.
תהיו נאמנים לקדוש ברוך הוא. תהיו נאמנים לתורה שהוא נתן לנו ויפה. תהיו נאמנים לארץ הקדושה. תהיו נאמנים לחברים, לילדים, להורים, לאלה שסביבכם, שממכם לא שוכחים. תהיו נאמנים. אם עשו לכם טוב, תחזירו טוב. ושאתם עושים טוב, תחשבו פעמיים, לא אם לעשות, תעשו. רק איך לעשות. שכחת שסוחה טוב, תתחילו לכתוב. במיוחד לאחים, להורים. שעשו לנו הרבה טוב בחיים ואנחנו שוכחים. קחו דף ועת, תרשמו. ואתם תראו שאחרי כמה רגעים, אתם תבינו כמה עשו לכם בחיים ושכחתם. כי מה לעשות? שוכחים. שנזכרים כבר נהיה מאוחר בחיים. שלא נאחר. אם מישהו נפגע מה שאמרתי, מקווה שפגעתי בול. אופקים קהל קדוש, אני רוצה להודות לרבי אליהו היקר, שדאג עם כל חבריו, ככה נאספו כמה חבר'ה, כדי להביא את כל הצוות ככה שהגיע איתי פה, ככה מראשון לציון שפגשתי אותו פה רגע לפני אופקים, ואני שהגעתי קצת יותר רחוק ממנו, שבעזרת השם השיעור הזה תכף עובר עריכה, ואני חושב שהוא יעבור עריכה בהצלחה, ואני לא חושב שיש פה משהו להוריד. אם יש פה משהו להוריד, זה להוריד את הממשלה הארורה. את השיעור הזה נשאיר בעזרת השם. ונוריד את כל הקליפות מעלינו, ויבוא משיח צדקנו, ויגאל אותנו מכל הגועל נפש אליו, וגענו אמן ואמן. והכפיים הם למזמינים, מגיע להם, מגיע להם. השיעור הזה מוקדש כולו לעילוי נשמת יגאל בן תמר. יאיש בן תמר, אדם בן אליזה, אדמון בן מדלן, ביה. אני מרגיש שאתה מלמדתי עכשיו לשון בדקדוק הפער עליך. לעילוי נשמת ירון ודניאל סוסן. ולרפואה לעבדי בן המתים לחיים. לרפואת מרב בת קלודין שמחה. חדווה בת תמר. יר בת מרגלית. עובדיה בן אליס. ולברכה בכל העניינים של שר חכמון. חנה דהן. אשר בן אבישג, אושר בן אבישג, שילה בן אבישג, אילאי בן אבישג, וזיווג הגון של חופית הודעה בת חנה, הדס הדסה בת אליס, צופית בת אליס והודעה בת גלית. אבל רק הקדשות זה השיעור שלהם. קהל קדוש. איך היה השיעור? התחזקנו? אופקים. שלושה דברים. לפני שאנחנו קמים והולכים. מי שרוצה לדעת מתי יהיה פה שיעור הבא, נתיבות, שדרות, אופקים באזור, באר שבע, ממש באזור, ברדיוס הקרוב, יכול לרשום טלפון עכשיו שאני אתן לו, ישמור אותו בזיכרון המכשיר, אחרי ששמר, ישלח הודעה למספר הזה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. מי שרוצה להיות קשור לארגון, חלק מהארגון, תומך בארגון, מזמין שיעורים מהארגון, רוצה להזמין קופת צדקה, רוצה להזמין ספר, רוצה להזמין הרצאה, רוצה להיות חלק מהדבר הזה שנקרא אמונתך בלילות. ברגעים הכי קשים עדיין יש לנו את השיעורים שמשאירים אותנו מאמינים, בני מאמינים ומחוזקים. מי שרוצה להיות חלק מהדבר הזה, להזמין שיעורים וכדומה, 052-977-10-33 052-977-1033. יש לי פה חבילה אחת למחירה של הספרים, שמי שירצה לקנות יפנה תכף לצלם שלי והוא יוכל לקנות ממנו במחיר ממש עלות, ובאמת באמת במחיר שכל אחד יוכל לרכוש ספר מדהים וחובה בכל בית. אבל מי שנמצא בבית ורואה את השיעור הזה כרגע יכול לרכוש את הספר המדהים הזה, שכל מי שקרא אותו ועיין בו ודפדף בו עוד לא הגיע לרבע שלו וכבר אדמות זלגו לו וריגשו אותו. משפחה שלמה שישבה התרגשה, ילדים, נערים ולא פחות מבוגרים ואפילו זקנים שבחו. אז מי שרוצה לשים את הספר הזה יכול להתקשר למספר או לשלוח הודעה ל-050-90-80-989 050-90-80-999 להזמנת הספר בכל כמות. אפשר שם לדבר ולהזמין את הספרים האלה לכל מקום. קהל קדוש, אופקים, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, ועם כל הדברים שהיו קצת לא פשוטים, לפחות הם היו אמיתיים. כבוד הרב. כן? אני
אני אבקש, אז אני קודם כל מצטער, כי יש באמת עומס במערכת עם כל הדבר הזה, אבל אני אבקש בכל לשון של בקשה, שיום לפני כבר יפרסמו שיש שיעור. בסדר צדיקה? גם אני לא מספיק להגיע כמעט תמיד, אבל בעזרת השם צדיקה. השם ישמור אותך. השם ישמור את כולכם. אופקים, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.